שלום, כאן חנוך מסטודיו סול, אחד על אחד לימודים בחיפה, לימודי מדיה דיגיטלית ועיצוב גרפי. יש לכם גם את האפשרות ללמוד אונליין מהבית. כל המסלולים שלנו הם אך ורק לימודי תעודה. תנסו לאתר, יש לכם אין ספור טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות ממה שעושים. מה שאני הולך לעשות היום זה להראות לכם איזה אפקט ב-3-4 דקות. אז יש לי כאן את חלון השייפים, אני אבוא לכאן, יש לכם כאן קוסטום שייפ. בקוסטום שייפ יש לכם כאן אין ספור שייפים, אני אלך כאן לשייפ הזה. ואני אפתח אותו מנקודה אחת לנקודה שנייה. לאחר מכן אני אקח את הגרפיקה הזאת ואשכפל אותה על עצמה, יצירת שכבה חדשה. ואני אלך כאן לפקודת Edit, Transform Path, ופה אני אגיד לו כאן Flip Horizontal. זה בעצם מה שרציתי לקבל. לאחר מכן מה שאני אעשה, אני אבחר את השכבה הראשונה, אסגור את זה, יעבור ל-R10, גם את זה אני אסגור, ואעשה לו כאן מכה שימני כשאני על כלי הבחירה, מכה שימני ואני אגיד לו כאן להרוויה קופי, אז הוא העתיק לי את האזור הזה. לאחר מכן אני אבחר את האזור הזה, אחזור עוד פעם אל R10, אתן פה מכה שימני ושוב פעם להרוויה קופי. בזה הרגע אני כבר עשיתי פה כל מיני דברים שכבר אנחנו נראה את האפקטים שלהם. מפה אני בעצם רוצה לעשות כאן איזשהו אפקט של הצללה ועוד דברים מגניבים, אז בואו נתחיל. נכנס כאן ה-FX, אני הולך כאן לדרופ שדו, אוטומטית איך שאני נכנס אליו אנחנו יכולים לראות את מה שקרה פה. אפשר לשחק עם הדיסטנס, עם כל הדברים האלה שיש פה, ניתן לו אפילו טיפה יותר סייז, שיהיה עדין יותר. אפשר להוסיף לו גם את ה-Other Glow אם רוצים, ואני אגיד לו כאן אוקיי. עכשיו, כדי לא לעשות את כל הדברים האלה שעשיתי קודם, אני בעצם רוצה להעביר אותם משכבה אחת לשכבה שנייה, אני אלחץ על מכה שאלט במקלדת שלי, ואני אעמוד כאן על ה-FX, ואגרור אותו על R12, ובעצם זה מה שקיבלתי. אפשר להשאיר את זה ככה, אפשר להשאיר את זה על לבן אם אנחנו רוצים, אני יכול לעשות פה איזושהי שכבה לבנה ולסגור גם את זה. אפשר להשאיר את זה ממש כמו שצריך, או פשוט על שחור ואת זה להעיף, או פשוט להשאיר את התמונה כמו שהיא. אני אעשה לכם פה טאב כדי רק לראות את כל מה שבעצם רציתי להגיע אליו. אז זה בעצם הסרטון שלי. אני מאוד מקווה שנהניתם, בקרו אותנו באתר סטודיו סול, אחד על אחד בחיפה, יש לכם גם אפשרות ללמוד אונליין. מקווה מאוד שנהניתם, שלכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי.